רוצה לשאול אתכם שלום. רציתי לשאול משהו. עוד מעט יום כיפור, ואני מאוד שומרת ומקפידה לא לצפות בטלוויזיה ביום הזה, אבל אני מאוד מאוד אוהבת טלוויזיה, ואני מפחדת שאני אתפתה ואפתח אותה בכל זאת ביום כיפור. אז רציתי לבקש, אם תוכלו לשלוח טכנאי, שיקח ממני את הממיר לפני יום כיפור, ויחזיר לי אותו במוצאי. קודם כל ביום כיפור אין שום צפייה. אבל יש ערוצים. יש בשפות זרות. נכון, אני אצפה בזה, אני אומרת לך. אין לי כוח רצון. אני צריכה שאתם תבואו ותיקחו את זה. יש אפשרות לעשות הקפאות. לא, לא הקפאה. יש לי חברים שהם הקרים, הם ימצאו לי דרך לראות טלוויזיה. זאת החלטה שלך להדליק טלוויזיה, לא להדליק ביום כיפור. זה לא החלטה שלי, כי קודם כל אתם כן מכבים את ה-VOD, זאת אומרת, כן אכפת לכם מהנשמות שלנו. אני מבקשת מכם שיהיה אכפת לכם עוד קצת מהנשמה. אי אפשר ככה. אז אני אומרת לכם שאם אני אחלל את החג, ואלוקים לא ימחל לי, אז זאת אחריות שלכם, של יס. זה לא ככה עובד, אבל בסדר. החלטה שלך, אבל לדעתי זה לא ככה עובד אצלו. יש אפשרות לעשות הקפאה במנוי. הקפאה במנוי זה אומר שאין טלוויזיה. תקשיבי, זה אחריות שלכם, ואת מבינה שבאשמתכם אני אראה טלוויזיה ביום כיפור? בסדר, אז אני אומרת לך, לא יהיה לך טלוויזיה. ואלוקים יכתוב אותי בספר המתים? אבל את לא טלוויזיה. ואני לא רוצה למות, את מבינה? אני לא רוצה למות. אבל את לא צריכה לבחור, אני אומרת, לא יהיה לך. אני חושבת שאני אמות, ואתם צריכים לשמור עליי שאני לא אראה טלוויזיה. אתם חברת כבלים שלי. והחברת כבלים שלי אחראית על הנשמה שלי ואחראית על זה שאני לא אלך לגיהנום. אבל לא יהיה לך שירותי טלוויזיה בכלל. את לא תראי טלוויזיה. אני שמתי את הנשמה שלי בידיים שלכם, ואתם אלה שחייבים לשמור עליי. אל תדאגי, הטעות שקורית באה עלינו. אלוהים יסלח לך, כי את לא עשית את הטעות, כי את ביקשת וזה. את מבטיחה שאלוהים יסלח לי? כן, כן, כן. על אחריותך, אבל? כי זה טעות שלנו. אוקיי. בסדר, אז הנה, עכשיו אני אעשה לך הקפאה. בסדר, אוקיי. בסדר. טוב, תודה. בבקשה. להתראות, חג שמח. ביי.